וילך משה, וישוב אל יתר חותנו, ויאמר לו אלחנה, ואשובה אל אחי אשר במצרים, ואראה העודם חיים. ויאמר יתרו למשה, לך לשלום. ויאמר אדוני אל משה במדיין, לך שוב מצרים, כי מתו כל האנשים המבקשים את נפשך. ויקח משה את אשתו ואת בניו, ויחכיבם על החמור, וישוב ארצה מצרים. ויקח משה את מטה האלוהים בידו, ויאמר אדוני אל משה, בלכתך לשוב מצרימה, ראה כל המופתים אשר שמתי בידיך, ועשיתם לפני פרעה, ואני אחזק את ליבו, ולא ישלח את העם. ואמרת אל פרעה, כה אמר אדוני, בני בכורי ישראל, ואומר אליך, שלח את בני ויעבדני, ותמאן לשלחו, הנה אנוכי הורג את בנך בכורך. ויהי בדרך במלון, ויפגשהו אדוני, ויבקש המיתו, ותיקח ציפור צור, ותכרות את עורלת בנה, ותגע לרגליו, ותאמר, כי חתן דמים אתה לי, וירף ממנו. אז אמרה חתן דמים למולות, ויאמר אדוני אל אהרון, לך לקראת משה המדברה, וילך ויפגשהו בהר האלוהים, וישקלו, ויגד משה לאהרון את כל דברי אדוני אשר שלחו, ואת כל האותות אשר ציווהו. וילך משה ואהרון, ויאספו את כל זקני בני ישראל, וידבר אהרון את כל הדברים אשר דיבר אדוני אל משה, ויעשה אותות לעיני העם, ויאמן העם, וישמעו, כי פקד אדוני את בני ישראל, וכי ראה את עוניים, ויקדו, וישתחוו.